קולות של בעלי החיים, כתבה ריקי זקן. בעלי החיים משוחחים בקולות אחרים. ציפור מצייצת, שלום, היא מזמרת. הצפרדיה מקרקרת ומקרקרת. החמור נוער, בוקר טוב, אומר. החזיר נוחר ונוחר. החתול מיילל, לחלב מייחל. הסוס צוהל וצוהל. בעלי החיים משוחחים בקולות אחרים. כלב נובח, אומר שהוא שמח. אריה שואג בפה גדול, מבקש הוא לאכול. בעלי החיים משוחחים בקולות אחרים.